טוב, אנחנו בהשתפכות הנפש, עדיין בסוף של ההקדמה, בסעיף חף. אומר הזוהר, על פרשת וישלח, שיעקב אבינו אמר, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי ירא אנוכי אותו פן יבוא ויכני אם על בנים. מכאן אומר הזוהר, מאן דצל אצלותא, אומר, מי שמתפלל תפילה, באי לפרש המילוי כדקייעות. הוא צריך לפרש דבריו כראוי. הוא לא, יעקב אבינו לא אמר אצילני נא או אצילני נא מיד עשיו, אצילני נא מיד אחי מיד עשיו, ומה הסיבה? כי ירא אנוכי אותו פן יבוא ויכני אם על בנים. אז הוא מפרש באמת את הכל כמו שצריך. ככה אדם כשהוא מתפלל שצריך לפרש דבריו ולא לומר בצורה גלובלית, מה שנקרא בצורה כללית. כן, אז מכאן, מן דצל אצלותא, מי שמתפלל תפילה, בא אל הפרש המילוי כדקייעות, צריך לפרש דבריו כראוי. אצילני נא, והיא תימא, ואם תאמר, דהא שזבא ליה מלבן, ואם תאמר, והרי הוא הציל אותו מלבן, אז לכן, אם הוא אומר אצילני נא, אז הוא הציל אותו כבר, הוא הציל אותו מלבן. אז לכן הוא אומר, מיד אחי, והיא תימא, קרבין אחרנין, סתם אחי ניקון, גם שאר קרובים קוראים אותם אחים, בפרט היום זה מאוד מצוי, אחים מעניינים, כולם זה אחים, כן, אז כשאר קרובים גם נקראים אחים למען אחי ורעי, כן, אז זה מכון, זה כינוי של אח, כן, יש אח ממש, יש כינוי של אח, רע נקרא אח, כן, אח ורע, מיד, לכן אומר מיד עשיו, לכן שלא יהיה טעויות, יצא מיד אחי, כן, אז הוא יצא אותו מאיזה ארס, אלא מיד אחי, מיד עשיו. מה הייתה, מה אתה? בגין לפרש המילה כדקיות בשביל שיפרש דבריו כראוי. ויתמה, אנה, מה יצטריך? והיא באמת, למה אני באמת צריך את זה? כי הרי אנוכי אותו, פניבה ויקני. בגין לשמוד המילה, כדי להכיר את הדבר, לאלה, למעלה, לפרש עלה כדקיות, לפרש את זה כראוי, ולא יסתום מילה, ושהדבר לא יהיה סתום. אז לכן, מכאן אנחנו רואים מהזוהר, שאדם, כשהוא מתפלל, שיתפלל ויפרש את דבריו, למרות שהקדוש ברוך הוא יודע בדיוק על מה הוא מתכוון, והוא בוחן ליבות וכליות. עם זאת, אנחנו כבר נראה את זה בעזרת שממשך, למה אנחנו באמת צריכים לפרש את דברים, אבל כך רואים מהזוהר. כאן זה, זה... סליחה, מה זה ירא מפניו? יעקב אבינו. הוא צריך לראות מהשם, מבן אדם, הוא צדיק כזה, הוא ירא מאח שלו. טוב, עכשיו את נכנסת לפרש את העניין של ה... יעקב ועשיו, כי הרי אני יכול להיות הפניק, אבל ויקני אם על בנים, זה לא רק עשיו שעכשיו הוא חושש מעשיו הגשמי, אלא זה עשיו שעתיד, איך אומרת הגמרא במסכת מגילה, זו גרמניה של אדום, שמלא יוצאים, מחריבים כל העולם. ובאמת, מלחמת העולם הראשונה והשנייה, הם יזמו אותה. כן, הגמרא אומרת על הפסוק הזה, כן? אז הוא כבר מתפלל לכל הדורות, שנזכה להתנצל מעשיו, ונזכה להתנצל מהעשיו האמיתי, שזה היצר הרע. כן. טוב, הנה הרתיחה לדעת בהקדמה ובפתיחה קצת מדברי תורתנו הקדושה ומדברינו הקדושים ורבותינו זכרונם לברכה הקדושים אשר כולם הלכו בדרך הקדוש הזה של תפילה והתבודדות לבקש רחמים ותחנונים אשר מתברך על כל דבר ואתה אם חפץ אתה גם כן אחוז על חייך הנצחים ולבוא בתוך תיבת דיבורי התפילה כדי לנצל ממאה מבול מאה זדונים העומים ושוטפים באחרית הימים, כמו שאנחנו רואים, כל מה שעובר על כל אחד עם התאוות והכפירה והאפיקורסות והבלבולים, אלא שממש באו מים עד נפש, הנהגך ויחה אל פנים הספר ותשים עיניך ולבך למאמרים הקדושים המובאים בו מספרי ליקוטי מוהר"ן, בשיחות הר"ן, בחיי מוהר"ן, מאדוננו מורנו ורבנו הקדוש אורות מורנו הרב רבי נחמן זכר צדיק לברכה, ומספרי ליקוטי הלכות. אז כמו שאמרנו, הספר הזה בעצם ליקוט מתוך ספרי רבנו ורבי נתן של מעלת ההתבודדות והתפילה. כן, הקדושים ומתלמידו הקדוש הרב הצדיק רבי נתן, זכרונו לברכה, אשר חידשו את הדרך הישן הקדוש הזה ותמצא דרכים ישרים איך להתנהג ולחזק עצמך בזה ויפתחו עיניך בדרך הקדוש הזה, כמו שכתוב בסיפורי מעשיות שלו והמעשה של הבעל תפילה. יש בסיפורי מעשיות מעשה מהבעל תפילה אשר הקט שבחרו להם. אז רבנו מספר שם שהיו שם 10 כיתות, 10 קבוצות, שכל אחת בחרה לעצמה מה התכלית.
אחת בחרה לעצמה תכלית, שזה התכלית זה החוכמה, ואחת זה הכבוד, ואחת תאוות אכילה, וכל אחד זה תאוות ניאוף, כל אחד בחרה לעצמה תכלית, ואחת בחרה תאוות ממון, וכת אחת בחרה לעצמה תכלית, שהתכלית זו התפילה. ובאמת הכת הזו שבחרה את התפילה כתכלית, הבינו שבאמת כל תכלית העולם, כל תכלית הבריאה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לאיזו מטרה? בשביל שנתפלל אליו. זו המטרה. לכן זה כמו שסיפרתי בשעתו, זה סיפור אמיתי, כן? זה לא איזה... אבל אפשר להשתמש בתובנה של הסיפור, אני חושב שדיברנו על זה, שפעם מלכת אנגליה, כן? היא קבלה בפני המקורבים שלה, שהיא הייתה רוצה לדבר עם אנשים בצורה חופשית, בצורה, כן, אבל היא לא יכולה. למה? כי היא מלכת אנגליה. וכל מי שפונה אליה זה הוד מעלתך, הוד מלכותך, והיא גם פונה אליו בצורה. ושם באנגליה הנימוסים והזה, זה דאורייתא. זה דבר שאי אפשר להראות, כן? ומלכת אנגליה היא צריכה להיות סמל הנימוס. אז... עכשיו היא רוצה לדבר חופשי, רוצה להשתחרר, שאומרים, לדבר, היא לא יכולה, אין את האפשרות הזאת. טוב, אחרי הכל היא גם אישה, גם היא רוצה לפטפט. כן? אז מה צריכה באמת מלכת אנגליה לעשות כדי לממש את זה? פשוט להתחפש לאישה פשוטה, מבלי שאף אחד ידע, לצאת ברחבי מהארמון, לשבת באיזה גן ציבורי שם בלונדון, ולפטפט עם האישה שם שלצידה, כן? נכון? לא היית לדבר איתה, כי עכשיו איזה אנגליה יושבת לידי. אבל אם היית תדע שמלכת אנגליה יושבת לצידה, או ייפול לה אולי ספק בעניין, אז היא כבר תישאר עם פה פעור, כן? נכון? יפה. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נדבר עליו כמו שמדברים על חבר טוב אמיתי. כמו שנאמר במשה, כאשר ידבר איש על רעהו. שזה בעצם הקשר הכי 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 קרוב שאותו הקדוש ברוך הוא, בשביל זה הוא ברא את העולם, ועולם מלשון העלמה, לכן הוא מתחפש, ולכן הוא העלים את עצמו, ולכן הוא מסתיר את עצמו, לא בשביל להסתיר את עצמו, בשביל להתקרב אלינו עוד יותר. אז ההתרחקות הזו כביכול, וזה שהוא מתחפש ומעלים את עצמו, המטרה של העולם באמת לאמיתה, זה בשביל מה למטרה הזו. לכן אמרו חז"ל, לא עברי אלמה אלא לדוד, לא נברא עולם אלא לדוד. מה זה דוד? דוד זה התפילה, ואני תפילה. כן, כל העולם נברא בשביל זה. אז אותה קאט שהבינו שהתכלית של כל העולם זה בעצם התפילה, כן, זו התכלית, וכל החסרונות שלי וכל הצרות שלי, וכל זה בשביל שאני אזכה להתחבר יותר לתפילה, אז, ואני אתקרב יותר לתכלית, הם הקאט שכיוונו למכוון בצורה הכי הכי מדויקת, כן? כי באמת כל השאר זה רק אמצעים, הכבוד והחוכמה והכל, הכל, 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 זה אמצעים. זה אמצעים, אבל המטרה זה התפילה. וממילא זה הדברים העומדים ברומו של עולם, רק שבני אדם מזלזלים בה. מזלזלים בתפילה, שזה העיקר העיקר. כן? אז באמת, אז הוא מספר שבמעשה של הבעל תפילה, שהרקת שבחרו להם שעיקר התכלית הוא רק לעסוק בתפילה ותחנונים, היה להם גם כמה חיבורים מתפילות, גם קודם שנתקרבו לבעל תפילה. ועל די זה שעסקו רק בתפילה היו צדיקים. רק אחר כך שזכו להתקרב אל הבעל תפילה וגילה להם סדר תפילותיו וחיבוריו ענייניו, אז העיר עיניהם ועשה אותם לצדיקים גמורים וכו', אין שם. השם ברך יהיה בעזרנו שנזכה לבלות כל ימינו רק על תורה ותפילה כרצונו יתברך באמת, אמן. טוב, פה סיימנו בעזרת השם את ההקדמה, כן? ועכשיו הוא מתחיל ללקט לנו מתוך ספרי רבנו ורבי נתן, כמו שאמרנו, בענייני התפילה. סעיף א', מי שרוצה לזכות לתשובה, תשובה פירוש הדבר זה לא רק להיות דתי. תשובה זה לזכות לשוב לשם יתברך, להתאחד איתו לגמרי, כמו, כן, חדש ימינו. כקדם. מה זה כקדם? קודם. מה? קודם. זה אני יודע. לא. מה זה כקדם? התחלה של מה? ירחי קדם. מי יתנן ירחי קדם? עוד לפני הבריאה. זה הכקדם. שלפני הבריאה, באיזה מצב היינו? עם אחדות גבורה עם השם יתברך, בלי שום פירוט, נכון?
בתפילה, זה למשון, כמו שדיברנו על כך, זה למשון קשר מהודק, צמיד פתיל, כן? אז חדש ממנו כקדם שנזכה להגיע לתשובה הזאת, להתאחד איתו, התברך, לגמרי לגמרי, ולא נראה פה שני דברים, יש אותי ואותו, אלא נתאחד לגמרי, זה תשובה, כן? וכל זאת שאדם לא יגיע למצב הזה, אז הוא רק בדרך של התשובה. יש מצטון כפי שאדם נמצא עוד בגוף להגיע לכזה בפסר? כמעט, כן. רבנו אומר שאדם צריך להתפלל עד כדי כך שהוא לא יראה שאפילו הוא עצמו קיים. זה לא קיים במצב שחניה לאדם הראשון לפני החטא? זה המצב, כן. אז בעצם קדם זה מדבר על קורי הבריאה, אבל לפני הקלקול. גם אפשר, כן. אבל הקלקול כבר היה עם החווה. כן. הקלקול היה עם חווה והתיקון הוא על ידי חווה. מי זו חווה? זה התפילה. בלילה לילה יחווה דעת. זה התפילה. חווה זו התפילה. לכן, אנשים יותר שייכות לעניין התפילה, ולכן כל הגאולה שלנו תהיה על ידי אנשים צדקניות, שזו התפילה. אז מי שרוצה לזכות לתשובה יהיה רגיל באמירת תהילים. כי אמירת תהילים מסוגל לתשובה. כי יש נון, נון זה 50 שערי תשובה. יש 50 שערים של תשובה. ו-49 שערים יכול כל אדם לכנוס בהם ולהשיגם. עכשיו החמישים הוא בחינת התשובה של השם יתברך. אז כמו שאנחנו שווים אליו, יש תשובה שהשם יתברך הוא שב אלינו, כן? הוא שב אלינו, כן? שובו אליי ואשוב עליכם. ואשוב עליכם זה התשובה של השם יתברך, שהוא שב אלינו. גם הוא עושה תשובה. מה זה התשובה שלו? שהוא שב אלינו. השער החמישים. 49 שער יכול, כן? השער החמישים הוא בחינת התשובה של השם יתברך בעצמו כביכול, כי גם אצלו יתברך מציד את בחינת תשובה, כמו שכתוב, שובו אליי ואשוב עליכם. ואלו ה-49 שערי תשובה הם בחינת 49 אותיות שיש בשמות 12 שבטיה. כן? אז ב-12 שבטיה יש 49 אותיות, כי כל שער ושער יש לו אות מ-49 אותיות השבטים. זאת אומרת, לכל אחד ואחד מאיתנו יש לו אות ששייכת לשבט שלו, שזה השער שלו. ולפעמים אדם הגיע לשער הלא נכון. אם הוא הגיע לשער הלא נכון, אז זה לא יביל אותו לתשובה שלו, בסופו של דבר. כן? והנה, הכל חפצים נראה את שמך. ואף על פי כן, לא כל אדם זוכה לעשות תשובה. כי יש אחד שאין לו התעוררות כלל לתשובה. יש אחד שעדיין אפילו לא התעורר לתשובה. ואפילו מי שיש לו התעוררות לתשובה, אינו זוכה להגיע לאות והשאר של תשובה השייך לו. ואפילו אם מגיע לשם, יוכל להיות שהשאר של תשובה סגור. יכול להיות שהוא הגיע לשאר שלו, אבל השאר סגור. ומחמת כל זה, אין האדם זוכה לתשובה. ועל ידי האמירת תהילים, אפילו מי שאין לו שום התעוררות לתשובה, הוא מתעורר לעשות תשובה. האמירת תהילים מסוגלת לעורר את האדם לעשות תשובה, וגם זוכה על ידי תהילים להגיע לשער והאות השייך לו, ולפתוח השער. אז התהילים מסוגל גם לעורר אותו לתשובה, גם להביא אותו לשער שלו, וגם לפתוח לו את השער, נמצא שזוכה על ידי תהילים לעשות תשובה. וזה בחינת נאום הגבר הוא קם עול. אז חז"ל דרשו, נאום הגבר הוא קם עול. מי זה נאום הגבר? זה דוד, שהקים עולה של תשובה. ואיך הוא הקים את עולה של תשובה? על ידי התהילים שהוא חיבר. על ידי התהילים שהוא חיבר, אז הוא הקים עולה של תשובה, ועל ידו יכולים כולם לשאול בתשובה. ודרשו רבותי זכרונם לברכה, במסעד מאוד קטן, דף ט"ז, שהקים עולה של תשובה, הוא נעים זמירות ישראל. זאת אומרת, הפסוק הזה, נאום הגבר קם עול, הוא נעים, ונאום, כן? נעים זמירות ישראל. זאת אומרת, יש פה קשר בין שני הדברים. נעים זמירות ישראל זה התהילים שהוא חיבר. בנאום הגבר הוא כמעול, זה דוד המלך שהקים עולה של תשובה, על ידי מה? על ידי נעים זמירות ישראל, על ידי התהילים.
כי על ידי בחינת נעים זמירות ישראל, דהיינו ספר תהילים, שיסד, על ידי זה הוא קם עולה של תשובה. אז עכשיו הוא קם עולה של תשובה, כי על ידי תהילים זוכה לתשובה, כי אני זכר להם. וזה שאמרו, עבודה זכרונה בברכה, חזל אמרו, מסעד עבודה זרה, דבדה לדמות ב', לא היה דוד ראוי לאותו מעשה. דוד המלך, שלכאורה, שהוא הגיע למצב שבכלל, הוא העיד על עצמו וליבי חלל בקרבי, שכבר לא היה לו בכלל יצר הרע. מה שייך לאדם שזכה לצדיק כזה גדול, שזכה למעלה כזו גדולה, שאין לו יצר הרע בכלל, להיכשל באבון של אשת איש? מה הקשר בכלל? איך אומרים, זה לא, אין פה שום פרופורציה. כן? אין פה פרופורציה בכלל. תגיד, אחד באמת שמונה, זה נכשל באשת איש. טוב, אוקיי, אז הוא נפל מ-45 ל-46, מינוס הבן. טוב, זה, אני יכול לדעת שהוא להבין. אבל מרום המעלות ליפול לאשת איש, מה הקשר בכלל? אז באמת דוד לא היה ראוי לאותו מעשה מהצד הזה, אבל בכל זאת משמיים, בכוונה, כמו שאמרת שם הגמרא, בכוונה הכשילו אותו. ובכוונה גם הכשילו את עם ישראל בחטא העגל. ככה הגמרא אומרת, ככה רש"י אומר שם. הוא לא כותב כאן, אני אומר לכם בעל פה, כן? אז באמת לא היה דוד ראוי לאותו מעשה, אז באמת למה דוד המלך, לאיזה צורך הוא נכשל, הכשילו אותו? אלא כדי להורות תשובה ליחיד. שאם יחיד יחטא, יגידו לו, בסדר, הנה דוד המלך חטא. אבל למה פעם אמר שדוד המלך לא חטא? הוא נראה שהוא חטא. האומר, דוד חטא אינו אלא טועה. כי אתה באמת לא מבין את כל התמונה, לא ראית את כל התמונה, ראית רק חלק מהתמונה. נראה שהוא חטא, וגם באים אליו דואג ואחיתופל, דיברנו על זה הרבה פעמים, שהמדרש מספר שדואג ואחיתופל, שאגב, הם לא היו איזה שני אברכים בכולל, ובטח לא איזה שני שחקני כדורגל במכבי נתניה, אלא הם היו גדולי הדור, והם לא מובן המילה. אחד היה ראש הסנהדרין, דואג, ואחיתופל היה ראש אבות בתי הדין. קיצור, גדולי הדור באים לדוד ואומרים לו, אין לך תיקון. רבים אומרים לנפשי, אין ישועתה לו באלוקים זלה. רבים, רבים בתורה. אומרים לנפשי, אומרים לי, אין ישועתה לו. באלוקים, באלוקים זה מידת הדין, סלע, סלע זה לעד. ואתה השם, הסכמת עם העין בתורתך. ואמרת, מות יומת, אני לא הפרענו אפשר. דוד המלך עובר ניסיון מבהיל. אבל דוד המלך, כנראה שבסתר ליבו אמר, עם כל הכבוד לכם, אולי אני לא יודע ללמוד יותר טוב מכם, אבל אני לא יכול להאמין למסר הזה. כי אם לי אין תיקון, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מוגבל ברחמים שלו, נכון? אני לא יכול לקבל את זה, סליחה. חסדי השם כי לא תאמנו. כן, כן, הטוב כי לא חלו רחמיך. אם אתה... אז באמת, הם היו גדולי תורה בתורה שבכתב. אבל הם לא היו גדולי תורה בפנימיות של התורה. שזו התורה שבעל פה באמת. זו אותה תורה שהיא נקראת גם תורת הלב. זו התורה שאותה אי אפשר לכתוב, המילים לא יכולות להכיל את זה. ודוד המלך הוא סוד התורה שבעל פה. הוא סוד תורת הלב. והוא בא ולגלות לנו, גם אם יגידו לך עכשיו כל גדולי הדור, כולל התורה שבכתב, כולל הקדוש ברוך הוא כביכול, יאמר לך שייך התיקון, אל תאמין לזה. אל תאמין לזה, כי יש משהו עמוק שאותו אני לא יכול לספר לך, כן? כן? ותאמין לי, כן? שאין שימוש בעולם. אז דוד המלך הוא זה שסלל את הדרך לתשובה ליחיד. ועם ישראל, שחטאו בעגל, אומרים חז"ל, שגם הם לא היו ראויים לאותו מעשה. כי עם ישראל לפני כן היה במצב של מה? של אני אמרתי אלוהים אתם, ובני אלוהים כולכם. כן, גם כן. הם היו במצב שבכלל התבטל מהם כל זוהמת הנחש, כל גזירת המיטה התבטלה. אז מה שייך שהם הגיעו למצב, כזו מדרגה גבוהה, שמוע נוכרי השם אלוקיך ולא יהיה לך אלוהים אחרים מפי הגבורה, ואחרי 40 יום הולכים ועושים עגל, עובדים עבודה זרה, מה הקשר? אז אותו מדרש אומר שאומות העולם אומרות לעם ישראל, מלאו רבים אומות העולם,
אומרים, ומה ששמעה, נוכרי השם אלוקיך, ולא יהיה להם אלוהים אחרים על פניי, והלכו והשתחוו להגה, ואמרו, אלה אלוהיך ישראל, יש להם תשועה? אין ישועתה לו. בואי נתם, מה זה דפוקים? בואי נתם, מה זה? אתם שמעתם מפי הקדוש ברוך הוא, אנוכי השם אלוקיך ולא יהיה לך אלוהים אחרים. והלכתם ואמרתם, אלה אלוהיך ישראל העגל? מזעזע. מזעזע. ומה הם רצו לעשות לעם ישראל? לייאש אותם, להפיל אותם לייאוש. מי זה הם? אומות העולם. הם הכתיעו אותם? הם לא הכתיעו אותם. הקדוש ברוך הוא הכתיע אותם. הם אמרו להם את הייאוש הזה? הקדוש ברוך הוא מכתיע אותם, בכוונה. ואומות העולם באות עם המסר של לייאש אותנו, כן? ואתה שמסכמת עמהם בתורתך ואמרת, זובח לאלוהים יוכרם. אני אומר לכם את לשון המדרש, את ההמשך, כן? ושוב, אם עם ישראל היו מאמינים לזה, נגמר הסיפור. כן? נגמר הסיפור. ומשה רבנו מגלה אז את השלושת המידות של רחמים, הקדוש ברוך הוא מגלה לו שיש רחמים כאלו שאתה לא הכרת אותם. ואז דווקא אחרי חטא העגל מתגלים השלושת המידות של רחמים. יוצא מפה שדווקא חטא העגל הוא זה שגילה לנו את השלושת המידות של רחמים, כן? אבל בתנאי שאנחנו לא מתייאשים. וזה בעצם חוזר לעניין הזה של דוד המלך, שהוא מקים עולה של תשובה ליחיד, ועם ישראל הקימו עולה של תשובה לרבים. לכן באמת למה חטאו בעגל? כדי להורות תשובה לרבים, שאם רבים יחטאו, יגידו, הנה, בבקשה, היה, כבר היה כזה סיפור בהיסטוריה, וברוך השם, השם יתברך קיבל אותנו בתשובה, כן? למרות שאף אחד לא נתן לנו סיכוי, כן? למרות שאנחנו משלמים, מה? אנחנו משלמים כי אנחנו לא מאמינים לזה עדיין מספיק. זה קצת אמירה חזקה, אם הבנתם. ברגע שנאמין לזה בשלמות, אנחנו נפסיק לשלם. כי אתה מתעקש שזה היה חטא, אוקיי, תשלם. הבנת? זו הסיבה. ברגע שנאמין לזה בשלמות, כי גם כשאנחנו קוראים את דברי חז"ל, קוראים את דברי רבנו, כזה מנימוס, אנחנו לא, טוב, בסדר, אנחנו רואים. אבל בלב יש איזשהו ספקן שמטיל בזה ספק עדיין. כשהספקן הזה, שהספק הזה, כשבגימטרי המלאק, נחלה אותו לחלוטין ונאמין לזה בשלמות, אבל בשלמות, ולא נעשה, לא. זה גם לא ייתן לגיטימציה. מה? לא ייתן לגיטימציה, כאילו. ברגע שאנחנו נאמין לגודל הרחמים של השם, ובאמת, אני חושב שצריך להיות מאוד מטומטם בשביל לחזור ולחתום. צריך להיות באמת... אז באמת הוא לא הבין. איך שלא יהיה, אז הוא לא הבין. אם לא נפל לך הסימון, זה לא נפל. אם זה נתן לך לגיטימציה לחתום, אז לא הבנת כלום. בסדר, אז תבין, בעזרת השם. עוד לא הבנת. אז או כך או כך, עוד לא הבנת. אז או שאתה רוצה לשלם על החטא, כי מי שמעניש אותך זה אתה את עצמך, כי אתה סובר שמגיע לך עונש, והחטאת, אוקיי, אז תשלם. תשלם, ברגע ש... באמת שתבין שבאמת זה הכל הוא, אז גם לא תחטא יותר, וגם ההבנות שלך יתהפכו לזכויות. דווקא דרך זה תכיר את גדולת השם, מה שלא הכרת קודם. כמו שהכרנו את גדולת... השם, כמו שקראנו את השלושת המידות של הרחמים, על ידי מה? על ידי חטא העגל, נכון? דוד המלך מכיר לנו את גדולת השם יתברך והרחמים שלו, דווקא על ידי הסיפור הזה בת שבע. למרות שגדולה הדור והתורה שבכתב מראים לו שאין ישועתה לו, דוד המלך בא ואומר, אני אגלה לכם משהו יותר גדול מזה. אני אגלה לכם משהו יותר עמוק מזה, משהו יותר פנימי, משהו אינסופי. כן? אבל זה היה צריך לצורך העניין. לכן הוא אומר דוד חטא, אינו אלא טועה. למה אינו אלא טועה? כי לא הבנת בכלל את העניין. אתה לא הבנת שיש פה, זה רק הקדמה למכוון. לא הגעת בכלל למכוון, אתה תקוע עדיין בהקדמה. לא הגעת בכלל לספר. זה הקדמה, בשביל שתבין את הגודל הרחמים. אז בוא נראה לך עד כמה זה יכול נורא. ולמרות זאת, למרות כל זאת, השם יתברך כל כך רחמן. טוב. נחזור לענייננו. וזה שמור רבותינו זיכרונם לברכה, לא היה דוד ראוי לאותו מעשה, אלא כדי להורות תשובה ליחיד. נמצא שעיקר הוראת התשובה
לדעת דוד המלך הוא ספר תהילים. יוצא שהוא ראה את התשובה, איך הוא מורה תשובה ליחיד. על ידי מה הוא מורה? על ידי שהוא עשה ספר תהילים, אז הוא מורה תשובה ליחיד. וזה הספר שאיתו כל אחד ואחד יוכל לזכות את תשובה שלמה. שאמרו בהתעוררות גדול מאוד ברוח הקודש. ורבן אמר שגם להגיד תהילים קר. יש אחד שחושב רק אם אני בהתעוררות, דמעות, ככה זה שווה. אם אני אומר ככה תהילים, ככה זה, אין לזה ערך. לא, רבן אומר גם תהילים קר. זה גם טוב. עד שכל אחד ואחד זה טוב גם בקיץ. בחוף, אני לא יודע. עד שכל אחד ואחד, כפי מה שהוא יכול למצוא את עצמו בתוך ספר תהילים, ולזכות לתשובה על ידי אמירת תהילים כנזכר לאל. ועיקר, הזדקחות 12 שבטי יש עם 49 אותיות של מבחינת 49 שערי תשובה, היה במצרים. אנחנו רואים שדווקא שם במצרים, שהוא בחינת מיצר הגרון. מצרים זה מיצר הגרון. שאדם, קשה לו להתפלל, קשה לו להוציא את המילים, הכל תקוע, כן, ודווקא שם, זו הייתה הזדקחות של שבטי יה, ודווקא במצבים האלו, דווקא שם אנחנו עוברים את ההזדקחות ואת הבירורים. אנחנו בטוחים שאם זה היה הולך לנו ככה ורץ לנו, ודוד המלך בטח כתב את ספר תהילים, כמו שאמרנו, בטח ישב על איזה קורסת אור עם הסגן, וכתב ממעמקים קראתיך השם, כבר לא ממעמקי הקורסה, כן, ותגביר שם את המסגן טיפה. ומן המיצר קראתי, איזה יופי, אה? הוא חיבר שירים, כן? הוא חיבר שירים, כן? נעים זמירות ישראל, כן? ואני כמעט כפסע ביני לבין המוות, איזה יפה, נכון? כמעט נטעו רגליי. וכולי וכולי, כל אלה שמקרא, כן, חבר שירים. אז דוד המלך זה עבר עליו, ובזמן הזה שזה עבר עליו, להוציא את המילים האלו, והם מאוד מאוד לא פשוט, הבן שלו אבשלום עודף אחריו, רוצה להרוג אותו, הוא עובר עם אמנון ותמר, ושאול, וכל הסיפור של דוד המלך, שזה הזוי לחלוטין, מה שעובר עליו מיום לידתו עד אחרי יום אותו. כן. כל רואי על איגולי, ינידו בשפי נעורו, שיסיחו בשושר, בנגינות שוטי שחר, כולם צוחקים עליו, כולם מדברים עליו לשון הרע. מי היושבי השאר, מי השופטים בשערים, כן, עד הסטלנים, עד במסבעות, כן, בנגינות שוטי שחר, עושים עליו שירים עם הבירות ועם ה... כן, וכולם, כן, ולמרות כל זאת, דוד המלך מתחזק, אז אנחנו צריכים להבין שהתפילה לא באה לו, בקלי קלות. זה בא לו ממיצר הגרון. אז זה המצרים. ושם היה עיקר ההתעוררות, עיקר ההזדקחות של 12 שבטי ים. שזה 49 אותיות, כמו שאמרנו, שזה 49 שערים. שהוא בחינת מיצר הגרון, שהוא בחינת תשובה אלה. אבל כן, אחר שנזדקחו שם במצרים וזכו לצאת משם, ספו 49 ימי הספירה. אז מה זה תשובה הילאה? תשובה הילאה זה שאני בתוך המצבים הקשים האלו ואני מתחזק להתפלל. יוצא לי פה מילה ושם חצי מילה ופה עוד צד ופה אני עומד שותק. זה תשובה הילאה. כן? זה בדיוק להפך מהמיתוס שלנו, כן? ודווקא זה בונה לנו את 49 שערים. שהם כנגד 49 אותיות הנעל שהם 49 שערי תשובה וביום ה-50 אז וירד השם על הר סיני. אחרי שהכנו את עצמנו בתפילה וכו', אז מה? אז השם שב אלינו. זה הגאולה. כן, זה הגאולה. הגאולה זה גמטריה. כן. הגאולה זה 50, נכון? כן. ויום ה-50, שם השם יתברך שב אלינו. וירד השם אל הר סיני. אז אנחנו הכנו את עצמנו. אתה תכין את עצמך, תשתדל להוציא, להתפלל ולעשות כמיטב יכולתך. ואז השם יתברך ישוב אליך. תשובו אליי, תשובו אליכם, כן? אתה תעשה את שלך. עכשיו אתה חושב שהתפילות שלך לא מי יודע מה? זה שטויות. יוצא ממצר הגרון, זה בדיוק מה שהתכוונו. איך שזה, איך שזה, כמות שזה, כך תתפלל. כן? זה בחינת תשובו אליכם, בחינת התשובה של השם דבר בעצמו, כביכול, בחינת שער החמישים כנזכר לאל. וזהו, ואלה שמות בני ישראל הבאים. סופי תיבות הם אותיות תהילים.
ואלה, יש לנו בסוף, היי, שמות תף, בני יוד, ישראל למד, והבאים מהם, סופי תיבות תהילים, כן? זאת אומרת, דווקא על ידי מצרים יצא מזה תהילים. את, את יעקב איש וביתו, סופי תיבות עם אותיות, תשובה. כלומר, על ידי תהילים נזכה לתשובה. כי על ידי תהילים זוכה לתשובה, שהוא בחינת שמות בני ישראל הבאים מצרימה. שבאים במיצר הגרון, כמו שאמרנו. כי 49 שער התשובה הם בחינת 49 אותיות שיש בשמות בני ישראל, הבאים מצרימה, להזדכך שם כנזכר לאל. וזה שאנו רואים שבימי תשובה דיינו באלול, ועשרת ימי תשובה, כל ישראל עוסקים אז באמירת תהילים. כי אמירת תהילים מסוגל לתשובה כנעל, וכן הוא דבר גדול מאוד לעסוק תמיד באמירת תהילים, כי תהילים היא התעוררות גדול מאוד מאוד לשם יתברך, אשרי שיוחז בו. זה מתוך תורה עם ג' בלכותי מורן. אמר המעתיק. המעתיק הכוונה כאן למחבר הספר. עיין בלכותי עצות, עוד תשובה סימן למדבעת, שכתוב שם העניין הזה בקצרה בזו הלשון. ויש אינו יודע להגיע לשער השייך לו, שדרך שם דווקא צריך לשוב לשם יתברך, ועל ידי אמירת תהילים יזכה וכולי, ולבוא לשער של התשובה שייך לנשמתו. אין שם, ואני רואה מדבריו הקדושים שם כי 49 שערים הנעל הם בחינת 49 דרכים לתשובה. כי כל אדם לפי שעות נשמתו יש לו דרך מיוחד ועבודה מיוחדת שצריך לו ללך דייקה באותו הדרך. ניתן לך משל פשוט. אם עכשיו יש לנו, כן, אנחנו היינו קבוצה מסוימת, היינו נמצאנו במקום מסוים והתפזרנו לכל עבר. אחד הלך לאיבוד לכיוון צפון, השני הלך לאיבוד לכיוון דרום. אחד הלך לכיוון מזרח והרביע הלך לכיוון מערב. אז זה שנמצא בצפון צריך להדרים, וזה שנמצא בדרום צריך להצפין. זה שנמצא במזרח צריך ללכת לכיוון מערב, וזה שנמצא במערב צריך לכיוון מזרח. עכשיו, אם זה שנמצא בצפון ילך לדרום, והוא בדרום גם ילך לדרום, הוא עוד יותר יתרחק. כן? הוא צריך לעשות בדיוק ההפך ממנו. וזו התשובה שלו. וזה שהלך למזרח צריך לנסוע לכיוון מערב. וזה שהלך למערב, כן, כמו שאמרנו, אז כל אחד יש את הדרך תשובה שלו שתוביל אותו למקום שלו, וזה לא, וזה מאוד מאוד אינדיבידואלי, כן? אז אין פה משהו גלובלי, משהו כללי שכולם צריכים לעשות אותו דבר, כן? אז הצדיק יודע להפריש דרך לכל אחד ואחד, כן? להשיב אותו בתשובה שלמה למקום שלו, כן? כמו שאמרנו, זה לא רק לעשות אותך דתי, או חרדי, או חסיד, או כולי. או אדמור, להשיב אותך בתשובה. אבל אני, סליחה, בנקודה הזאת, שיש כל מיני דרכים, וזה דבר שבאמת צריכים להדגיש, שמה אנחנו רואים? רואים אדם שהוא חזר בתשובה בצורה מסוימת, הוא חושב שכל העולם, רק הדרך הזאת, הוא יכול לעצור בתשובה. קודם כל זה לא בטוח שהוא חזר בתשובה. קודם כל זה עדיין לא בטוח שהוא עצמו חזר בתשובה. כן, עדיין אין משום הרבה. דבר שני, גם אם חזרת בתשובה ב-100%, זה לא אומר שהתשובה שלך היא התשובה של ההוא. לא, אנשים לא מבינים את זה וחושבים שרק הדרך הזו זה הדרך. נזכרתי בבדיחה. היה איזה בריסקר אחד, כן, חסיד, כן, שהגיע לטיש בוויז'ניץ. עמד שם על הפרנצ'ס, אתם יודעים, כן. ואז זרקו שיריים של האדמו"ר, וכל אחד חוטף באוויר, טק, טק, והוא גם חטף. כן, זה היה גפילטע פיש, וזה. ככה, וכל, עם כל הזה, וכל הרוטב, והוא שואל את ההוא שמאחוריו, תגיד לי, מה עושים עם זה? הוא אומר לו, מה זה תוכה, זה קדישה, זה היידיק, זה של הרבה, זה של... טוב, טוב, הוא אוכל, שואל אותו, איפה מנגבים את הידיים? הוא אומר לו, בגב, של ההוא שלפניך. הוא אומר לו, מה, אבל הוא לא ירגיש? נו, ואתה הרגשת? טוב, נחזור לענייננו. אז גם, זה גם לא אומר שאתה עדיין בתשובה. מה? זה שהדמור שלהם לא אוכל דג מרוקאי. מרוקאי, כן. לכן, זו אחת הסיבות. למה הם הפסיקו את הטיש ונשים פה בצאנט? כן. כי כל אדם, לפי שורש נשמתו, יש לו דרך מיוחד, עבודה מיוחדת שצריך לו ללך דייקה באותו הדרך. ועל ידי זה יזכה לשוב אל השם יתברך, וכמובן בתורה אנוכי, על מאמר חכמינו זיכרונם לברכה, ואינו יודע באיזה דרך הוא מהלך,
אז זה מה שרבנו מסביר שם, שהצדיק הוא מפריש דרך לכל אחד ואחד. כי יש, שם הגמרא מביאה שם את ה, את ה, את המשל לאדם שהלך, כן, הלך לאיבוד, כן? והוא גם הלך לאיבוד. וגם יש לילה, זה לילה. ויש, ואין לו אור, כן? והוא לא יודע לאיזה דרך הוא מהלך. עכשיו הוא יראה מהליסטים והחיות הרעות, כן? הוא יראה מהקוצים והפחתים, כן? הוא יראה מהבורות בדרך. אז אם נזדמנה לו אבוקה, שזה התורה, כנר מצווה ותורה אור, אז כבר ניצול ממה? מהחיות הרעות. מהליסטים הוא ניצול? לא בטוח. אולי הוא עד רבה יהיה יותר בולט ככה, יש לו אבוקה, רואים אותו. כן? אבל אם הגיע אור יום, כבר ניצול מכולם. חוץ ממה? הוא לא יודע לאיזה דרך הוא הולך. אז אוקיי, חיות רעות, ליסטים, ניצלת. אבל יכול להיות שאתה בכלל בכיוון ההפוך. יכול להיות שאתה צועד עכשיו, במקום להתקרב ליעד, אתה רק מתרחק ממנו. כאשר הגיע לפרשת דרכים, ניצול מכולם. מה זה פרשת דרכים? פרשת דרכים בפשטות זה מין צומת שיש שם שילוט, יש שם שלטים, כן? אבל יש, הוא הגיע לפרשת דרכים, והפרשת דרכים זה הצדיק. למה יש פה פרשת דרכים? כי הוא מפריש דרך לכל אחד ואחד. הוא מפריש דרך תשובה לכל אחד ואחד. אז כל זמן שאדם לא יתקרב לצדיק, יכול להיות שאתה יכול ללמוד תורה, ואתה יכול לעשות מכם מצוות, ואתה יכול להיות סופר דתי וסופר חרדי, וגם ראש ישיבה, אבל יכול להיות שאתה בכלל לא בכיוון של התשובה שלך. כן? יכול להיות שאתה אולי גם נושא הפוך. אתה רק מתרחק מהיד האמיתי. עד שמגיע לצדיק, שהוא בחינת פרשת דרכים, שהוא מפריש עבורך דרך, תשובה, זה תקציר של הרעיון שם בתורה ד', כן? וכמובן בתורה הנוכחי על מאמר חכמים זכרונם לברכה, ואינו יודע באיזה דרך הוא מהלך. כן, מה שחז"ל המשילו שם, שהוא לא יודע באיזה דרך הוא מהלך, היום שם, ולאו כל אדם זוכה למצוא דרכו המיוחד לו, לפי שורש נשמתו, לשוב בו לשם יתברך. ועל זה צעק דוד המלך עליו השלום, במה זקן נער את אורחו, אורחו זה דרכו, דייקה, לשמור כדבריך. וגילה לנו אדוננו, מורנו ורבנו הקדוש, זכר צדיק לברכה, שעל ידי אמירת תהילים ישפיע לו השם יתברך חוכמה ובינה ודעת להשיג מעצמו דרכו המיוחד לדייקה. על ידי הרבנו גילה לנו שעל ידי אמירת תהילים אדם יזכה להבין באמת איך לשוב בתשובה, ומה הדרך שלו, מה? ספרים של תפילות לנשים, נניח, כל מיני ספרים של תפילות, זה גם יכול להיות... זה גם, אבל זה לא על חשבון תהילים. יש בתהילים את הסגולה המיוחדת הזאת. וכשאדם אומר תיקון הכללי, זה נחשב לו שהוא אמר את כל ספר תהילים. אז עדיף להגיד כל הכללי במקום להגיד כל יום את ה... אם אי אפשר להגיד, היה מעשה עם רבי נתן, שהוא היה בארץ, אז היה אחד מגדולי, אחד מהצדיקים שהוא, לא זוכר את שמו, שהוא נדר נדר לעשות, להגיד כל, את כל התהילים על הציון של הארי הקדוש. הוא כבר היה מבוגר, ולהגיד את כל התהילים זה לוקח לפחות שעתיים, ובצפת שם בחורף להגיד, לעמוד שם שעתיים בקור במצב שלו, זה לא, אולי אתה לא חרמונית, כן? לא היה מצויד כמו שצריך, אז הוא שאל אותו עצה מה לעשות. אז אמר לו שהוא יגיד תיקון הכללי. רבי נתן נתן לו את העצה הזאת, אז נחה דעתו. שזה עכשיו כאילו עמד כל התהילים. אז אם אומרים את התיקון הכללי, זה יכול לעשות את הפעולה הזאת? בוודאי, בוודאי. אבל אם זאת, לא על חשבון תהילים. גם יש מעלה מיוחדת מאוד באמירת תהילים. אבל כקראתי זה בפרקים של תהילים, אז לא זה משנה. זה פרקים מסוימים עם תיקון מיוחד, כן, אבל זה מסדר מאוד מיוחד. ראוי להגיד כל יום תיקון הכללי, מי שיכול, יש בזה מעלה גדולה. ומלבד זאת, שיהיה לאדם סדר באמירת תהילים. יש אדם זה גם זה. קצת מזה, קצת מזה, לא נורא. יש לו שאלה בקשר לזה שהצדיק מפורש. רק שנייה, אני אסיים רק את הפסקה, ואז נעלה מאזינים, מאזינות. כן? אז דרכו, כן, אז הוא יפריש לו דרך, דרכו המיוחד לו, די קל לפי שורש נשמתו, מה לו לעשות בזה העולם,
כי מה זה דרך תשובה? כי יש לכל אדם את הייעוד שלו. ראיתי פעם סטיקר, יהודי הוא יהודי. כן. עד שיזכה לדי זה לתשובה שלמה, ואין לקמה מסימן העיני, כן? אז טוב, אנחנו פה סיימנו את הפסקה, וכן. מה השאלה? מה שאנחנו יודעים, מה שרשום שם, בעצם בתור אדם, זה שהאמנה של הרבה מהלפי שלנו, את הדרך המיוחד, צריכים לבוא אליו, ולגידוי, נכון? אז איך זה שעל ידי אמירת תהילים, זה עושה אותה פעולה, כאילו שאני באתי ואמרתי גידוי לפני התחומה. תראי, שרבן נותן לנו מגוון של עצות, כן? גם התהילים מסוגל לעזור לך להכיר את הדרך תשובה שלך. כמובן אם אתה תעשה גם את זה וגם את זה וגם את זה, כמו שאמרנו בשלמות, תזכה למשהו יותר מבורר. גם בתוך הפרט יש יותר מדויק, כן? יש יותר מדויק ויותר מדויק, כן? כמו שאמרנו, יש משהו הגיע, נכון, אתה בדרך, אבל באמת אם היית עושה גם את זה, היית מגיע באמת באמת לתשובה האמיתית, המקסימלית, כמו שאמרנו. כמובן, אז כל העצה היא עצה, אבל זו עצה, הסגולה של אמירת תהילים, כמו שאמרנו, לעזור לך לשוב בתשובה. גם לעורר אותך וגם לכוון אותך לשער שלך, וגם לפתוח לך את השער. כמו שאמרנו, אחד אין לו התעוררות, אחד לא הגיע לשער שלו, ואחד הגיע לשער שלו והשער נעול. כן? אז זה מסוגל לכל הדברים, ועל ידי, ובסופו של דבר, השם גם ישוב אלינו. אמן. אני קודם אחר ברכות השחר, קורא את התקורת. סליחה.